דברים מגיבים לקול שלי. גרסת סיני. אהלן. שלום. היי. אז ככה, אני אשאיר לך שיר, ואם אתה תאהב את איך שאני שרה, אז תביא לי את המספר שלך, סבבה? מעניין, יאללה. אוקיי. אולי, יו בדי דבקה מיסי, אולי, או בוא נעמקה סי, אולי. יש לך פה יבולות אחרות? לא, זה רק איזה. אישה, תפשיקי. אני לא יודעת, אנחנו בחופשה ואתה מתחיל עם יבולות אחרות? את מאתגרת אותי אבל. שאו, ממש יפה. רגע, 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 רגע.